שלום לכל החברים בדף הפייסבוק שלנו וערוץ היוטיוב. אני שוב כאן אתכם. אני היום רוצה להציג בפניכם לראשונה בישראל סוללת ליתיום 6 אמפר שעה מבית בוש, סוללה עם מנגנון ECP והקולפק שאתם כולכם כבר בטח מכירים. הסוללה הזאת כמובן מתאימה גם לכל המגוון של הכלים 18 וולט, הכלים של בוש כמובן, והסוללה הזאת תיתן לכם פתרון בשטח, אנשי פרגולות, דקים, כל מי שעובד בגובה, בגגות, שאין צורך יותר לרדת ועוד להתאים את הסוללה. הסוללה הזאת מתאימה לכם, הספיקה לכם ל-150% זמן עבודה לעומת הסוללות האחרות, זה הפתרון, ואתם כמובן יכולים כבר להשיג את זה היום בחנויות, ואני אשמח גם אם יש לכם שאלות לפנות אלינו או בפורום שלנו או ישירות גם אליי לנייד. אני אשמח בכיף, נתראה או בתערוכות או אצלכם באתר.